מסתכלים, אתם עוד שנייה קמים. עוד שנייה בדיוק, סתם מיותר. טוב? אל תקשיבו, בואו. אין בעיה. רק אני צריך לכם עזרה קטנה, לא גדולה, בקצב, רק להכניס לנו לקצב. רגע, רגע. כן, תמשיך, תמשיך. השיר נכתב על יד משעמם, שאין מה לעשות פה בכלל. אז אני רוצה מכולם בבקשה להדק את חברות הבטיחות ולקפל את השולחן שלפניכם. אנחנו יוצאים לטיסה ישירה הישר אל בירת הקודש העולמית בוקרשט. בטיסה זו אין יציאות חירום חברים, nobody go in, nobody go out. אפשר להתחיל. מצאתי את עצמי לבד, משתעמם לי, פתאום הטלפון התחיל לצלצל. רגע, עצור, עצור, לא חזק, הלו, הלו, רק חייבת, הלו חזק. מצאתי את עצמי לבד, משתעמם לי, פתאום הטלפון התחיל לצלצל. והקו חבל אבק, שמתחתן לו, מזכיר בסוף שבוע, אל תתבלבל, כי סגרנו את המריות, הכל כבר מפורטס. בדרך לרומא אני אף פעם לא נמאס, ואם את קצת כועסת עליי זה לא נורא, זה לא נורא, זה רק שלי ואין לי שום ברירה. אבל זה לא מועד,
יש גם משהו מנחם. בסוף החודש אח של אחי לא מתחתן, מוכר את מפלגה לא נורא.